אוקיי, שמי יוסי רביב, וזאת בפטה. בפטה זה חיפושית מודל 73, דגם 1303, דגם אמריקאי. האוטו הזה נמצא אצלי כמעט 8 שנים. אנחנו חברים טובים. האמת היא שכבר מזמן אני רוצה לשפץ אותה, אבל אני לא כל כך מוצא את המימון. ואני מאוד מאוד אשמח אם אתם תיקחו את האתגר הזה לידיים ותעזרו לי בשיפוץ. מבחינת מנוע האוטו בסדר גמור, הגיר שלו בסדר גמור. מה שאני צריך זה קוסמטיקה. האוטו זקוק לקוסמטיקה. אז בעזרתכם נוכל לעשות את זה. אז אוקיי, להתראות.